שלום חברים, פגשתי השבוע את אחד הלקוחות היותר אהובים עלינו, כזה שלא רק שהוא ממש מקצוען, אלא שכיף להיות איתו, כיף לדבר איתו, כיף לעבוד איתו, ממש ככה. ושאלתי אותו, תגיד, מה הסוד שלך? מה הטיפ שאתה יכול לתת לבעלי עסקים כדי שבאמת ילמדו ויוכלו להשתפר ויוכלו לעבוד בצורה יותר טובה וכיפית? הוא אמר לי, אדווה, הטיפ הכי חשוב שאני יכול לתת זה חיוך. תבואו בחיוך ללקוחות. תבואו מתוך מקום שירותי מאוד גבוה שאומר, איך אני יכול לעזור ללקוחות האלה? איך אני יכול לשמח אותם? איך אני יכול להקל עליהם בעזרת השירות שלי? לחסוך להם, לעשות להם טוב על הלב? ממש ככה. עכשיו, זה אולי נשמע טריוויאלי, אבל זה לא. תחשבו על זה, גם אתם, לא משנה כמה מקצוענים אתם, או כמה מקצוענים האנשים שאתם לוקחים מהם שירות. כשאתם באים למישהו שהכי מקצוען בעולם, אבל הוא בא אליכם עם פרצוף כזה, חסר חשק, עבר עליו יום קשה, לא בא לו, לא זה, לא משנה כמה מקצוען הוא יהיה, לא יהיה לכם כיף לקבל ממנו שירות, נכון? אותו דבר גם אתם. לכן כל הכוח שפוגש אתכם, הוא לא משנה לו מה עבר עליכם כל היום וכמה יום קשה היה לכם. הוא רואה אתכם פעם ראשונה. הוא שוקל האם לקחת מכם שירות. אתם צריכים לתת לו את החוויה כבר מהפגישה הראשונה, בהרגשה הטובה, בחיוך, ברצון באמת לראות מה הוא צריך ואיך אתם יכולים לעזור לו. ברגע שאתם באים בווייב הזה, אז כבר נפתחות הדלתות וכבר מרגישים שאתם מיוחדים על פני בעלי מקצוע אחרים ולא משנה המקצועיות. הם כרגע ירצו לקבל שירות ממישהו שיותר נעים ויותר כיף להיות איתו, שהיה לכם חיבור יותר טוב. אז אל תשכחו את החיוך, אל תשכחו להסתכל גם על הלקוחות, מי הם ומה הם ומה אתם יכולים לתת להם כדי לעשות להם יותר טוב על הלב. אז שיהיה לכם אחלה יום, שפע של לקוחות. אני אדווה פוקס מסקסס, יאללה ביי.